אנחנו מחפשים מישהי רציני, אנחנו לא מחפשים כמו שחצי מפה מחפשים יאללה, בם בם, תנק יו מם כזה. טירן ביבי, הקוסון של הווילה. מספר אחד קיבלתי. טלפון. החברים של טירן שלא מופיעים השבוע, כולל החבר החדש נחמן, מנצלים את הזמן הפנוי כדי לצאת ולמצוא לטירן אהבת אמת. פקד. אוקיי, 1, 2. ג'. מה ג'? ספרתי בעברית. תגיד, אתה סתום מספר בעברית. תהיה גבר, אנחנו עובדים איתך. בגלל השטות של עכשיו, אתה זה שהולך להתחיל איתם, בסדר? ברור, אנחנו איזה נגיד לך אישה מה להגיד. חבר'ה, נו, מה? אין מה לעשות. זה בשבילך, זה בשבילך, מה אני רוצה בשבילי? תראה אותו, אחי, עומדות לי הפטמות, תראה אותו. אהבה אמיתית! משפט ראשון, מה פרח כמוך עושה בלי גנן? יש לי חבר טירן, יש לו אבא גנן. מה בחורה כמוך עושה עם אבא גנן? נחמן, קודם כל, הליכה של גבר, תלך זקוף עם סנטר למעלה, תהיה גברי, תהיה סקסי. יכול גם, זה כאב. מה? שנפלת מגן עדן. אתה רואה? הוא איתי. סתם, זה יפה דווקא, זה יפה. שחרר אחד, אני אעשה. תצמד אליו. אבל תלך. סליחה, לא, חבר שלי טירן, יש לו אבא גנן, והוא נפל מגן עדן, הוא רוצה לדעת אם זה כואב כשאבא שלו היה גנן. טלפון, הוא רוצה את הטלפון שלך. אני לא מבין את השפה הזאת, לא, איזה שפה זאת הייתה? זאת רומנית. רומנית? כן. יש פה פועלים זרים, לא מתעסקים עם פועלים זרים. סליחה? אמרו לך פעם שנורא יפה לך פה ללכת ברחוב, וממש מתאים לך. זה טירן, והוא מחפש אהבה אמיתית. וואלה. יש לך אהבה אמיתית? אני יודע שיש בך בפנים אהבה. או משהו. מה יש לך פה בפנים? אפשר להסתכל? נשק יש? תגידי, אמרו לך פעם אמרו לך פעם שיש לך עבודה נורא יפה? אני עובד עם טירן, הוא חבר שלי. על הברכיים, על הברכיים, על הברכיים. אני רציתי להגיד לך ששנים לא פגשתי אותך. נחמן. אני מנסה. במצב הנוכחי הזה, יום רביעי אתה לא בהימורים איתנו בחדר. דוגרי. חמם אותיות, אני מתחמם. תגיד לו, תקשיבי. אני חייב לשאול אותך שאלה. את אוהבת אותו? זה אהבת חייו. זה אהבת חייך? כן. אז תני לי להציע לך משהו שיהיה יותר מהאופנוע שלך. טירן שלנו, כן. 750 כוח סוס. בלי לתדלק, לילה שלם, את יכולה לרכב עליו. באמת יש לי רישיון מעל 500, זה יכול להסתדר. מה את אומרת? טירן. בלי להתחייב עכשיו על כלום, רק לדבר איתו קצת. מה קורה, בובה? זה טירן. אני אתן לך על איזה סיבוב לעבר האופק, יש מצב. אבי, זוזי. רגע, אבל זה צריך. יאללה, שים. אבי, יש לי אומנת יום שישי, וזה מה שאתה עושה? מזל טוב. דבר איתי. ממנו תלמד, לא מנחמן, ממנו תלמד. הוא הולך לחגוג היום. אתה הולך להיות עם נחמן היום. אין בעיה, אבי. כל מה שהוא רוצה ליום הולדת זה אהבה אמיתית. טירן! טירן עכשיו באוטו שלו. הוא מצחיק, שרמנטי, רומנטי, יודע לפנק, יודע לשיר, הכל. אני אשאיר אתכם לך. די נוצץ, מישהו שאל אותי. לא, באמת, מה... הנה, אמא שלי חייבת ללכת. לא אמא שלה, ראיתי את המבט שלה, היא אמרה בוא תיקח אותי עכשיו למפור לאיזה מוסך. אני ראיתי. זה מה שהיא שידרה, לא אני. עצרו, קבלו. שעה 12. אין לי שעון. שם, אתה רואה את העץ? אתה רואה את הבחורה? וואו. כן, לא, קלטתי אותה. אני פה מ-12? לא, מן, תיכנס לחדר. זה אחריו, שלום. אני יושבת פה הרבה עם אבא גנן. איך קוראים לך? אלינור. אלינור. אבי, תחליף אותו. טירן, בוא. טירן. הוא סלבריטאי. הוא ביישן, הוא חמוד. אני אשאיר אתכם לבד. אוקיי. נחמן. קיצר, אז... נחמן. בוא, שנייה, בוא תעזור, נחמן. אתה לא יכול להסתדר לבד? טירן, תסתדר לבד. מה זה בחורה כמוך? עושה מקום יפה כזה? מחכה שאתה תבוא להתחיל איתה. נחמן, אמרו לך פעם שיש לך עיניים נורא יפות? לא, אז מה עכשיו? תראה, היא משדרת במבט.
אם היה יוסי אז בטוח הייתי תוקעת אותו, אבל... יותר בכיוון של נוסבאום נראה לי, משדרת כזה נוסבאום. משדרת יוסי, רואים את היוסי. נראה לי שזה יותר הולך על אם זה רק היה נוסבאום. כן, אני חושב יוסי. נחמן!